שלומי. רגע. יש? יאללה. 1, 2, 3, הראש על הכדור, מהר! 5, 6, 7, 8, 9, 10, עוד פעם. לך תגול! לך תגול! שלומי, לך! לך תגול! לך שלומי, גמרת אותנו, שלומי! יאללה, אבי. 1, 2, 3, ראש על הכדור, כן? 4. סתכל על הכדור, סתכל על הכדור! 6, 7, 8, 9, עוד 3, עוד 3, מהר! 1, 2, עוד 1, יאללה, שוב. על הכדור, 2, על הכדור, הסקר, 4, 5, 6, 7, עוד, 8, 9, 10, עוד 3 לפחות, 1, 2, עוד 1 אחרון! יאללה, לך! לאן באת? צריך לתת גול לפה! עוזי, בהצלחה, אחי. הלאה, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עד לך קרן, 8, עוד 3, 9, הלאה, עוד! 9, עוד 5! 10, עוד 2 אחרונים, עוד 2. אין. חדש. מהר אבל. מהר. 2, 3, 4, 6, 7, מהר! 8, 9, 10, עוד 2, עוד 3, 1, 2, לך תגול! אני רוצה עוד אחד.